שמי עירית טוויקטו, אני מהפורום הייטק למען ישראל ביחד עם עינב כאן. בבקשה. קודם כל אנחנו הגשנו לוועדה מתווה של צעדים שאנחנו מציעים כיצד להתמודד עם המשבר החמור. צריך להבין שבעצם ההייטק היום מעסיק כ-12% מכוח העבודה בישראל, זאת אומרת ההשלכות כאן הן השלכות מקיפות, גם מבחינת ההכנסות ממיסים, גם מבחינת הכנסות מייצור, גם מבחינות אחרות וממעגלי תעסוקה נוספים בענפים נלווים. מבחינת צעדים שאנחנו הצענו, לא כל הצעדים האלה הם בקשות לתוספות תקציביות כאלה ואחרות. אנחנו מבקשים להתאים למשל את מנגנון ההשקעה של הרשות לחדשנות לשעת חירום, כי לראייתנו ההייטק נמצא במצב חירום ברגע זה. שאלת קודם בכמה ירדו ההשקעות לפי דוח PwC, היקף הכספי של הנפקות ורכישות ירד ב-56% יחסית לשנת 22, וההשקעות של כסף פרטי בארץ ירדו במעל 60%, תלוי לפי איזה מכון אתה מסתכל, יש יותר קרוב ל-70, יש יותר קרוב ל-60 מלמטה. מבחינת הצעדים, התאמת מנגנון ההשקעה של הרשות לחדשנות לשעת חירום כולל לראייתנו, קודם כל ביטול או צמצום הדרישה לכספים משלימים. כיום מענקי הרשות לחדשנות מושקעים בהשלמה לכספי משקיעים, כאשר השלמה נדרשת היא 25% עד 70% מהתקציב, תלוי בקריטריונים, אבל אם אין משקיעים מבחוץ, אז למעשה אותם סטארט-אפים ששמענו שמעל 50% מהם תוך 6 חודשים ללא תקציב, זאת אומרת נסגרים, יישארו ללא מענה בכלל. בנוסף אנחנו מציעים לשקול מסלולי השקעה מבוססי אקוויטי והגמשה זמנית של חוקי הקניין הרוחני, שהיום מרתיעים משקיעים זרים מהקצת שעוד בכלל מתעניינים להשקיע. בנוסף לזה אנחנו מבקשים שורה של פעולות שמאיצות צמיחה, למשל התמקדות בחברות שנפגעו מהותית מגיוס לשירות מילואים. בחברות הקטנות זה מגיע ל-30% לפעמים מכוח האדם, דווקא באותן חברות שהן באתגר מימוני. אז סיוע ספציפי לחברות שנפגעו מגיוס לשירות מילואים. הקמת מרכזי חדשנות אזוריים, הוזכר כאן קודם שברחבי הפריפריה הישראלית להוספת משרות בפריון גבוה, הוזכר קודם גם הכיוון הזה שכבר פועלים. חיזוק תוכניות סיוע של משרד הכלכלה ומשרד החוץ, תומכות בפעילות שיווק. זאת אומרת, עוזרות לחברות להיכנס לשווקים חדשים של חברות ישראליות בחו"ל. ונושא של הלוואות בתנאים נוחים לחברות שהן על סף סגירה. חשוב להגיד ששנת 23 היא השנה הלא טובה להיות במשבר, כי בשנה הזאת פרצה מהפכת בינה מלאכותית ברחבי העולם. התשתיות שיש... זו הערה חשובה. כן. כן, ודאי, התשתיות שיש מאפשרות להרבה מאוד חברות בעולם להיכנס ולפרוץ, ויש סבב ענק שממש סחף של השקעות, של חברות מפתחות, ושל כבישה של נתח שוק. השוק הישראלי לא נמצא שם, ונתח שוק שנכבש על ידי חברות זרות, בכל רחבי העולם, יהיה לנו קשה מאוד להגיע אחר כך ולהיכנס אליו, והוזכרה כאן הדוגמה של יפן. אם אנחנו נפספס את המהפכה הזאת, יהיה לנו קשה מאוד לחסות על זה בשנים אחרות. תודה רבה לך, עירית.